הרחבה מוניטרית במשטר שער חליפין קבוע ללא תנועות הון. כאשר הבנק המרכזי מגדיל את כמות הכסף, אז בשוק הכסף היצע הכסף גדל, מוסעת ימינה לנקודה הזו. מה שקורה לשער החליפין הוא יורד, אז יש לנו כאן מצד אחד ירידה של שער הריבית וגידול של L חלקי P 1. אנחנו עוברים לנקודה B. מה קורה לנו בשוק הכסף? זה היה בשוק הכסף. מה קורה בשוק התוצר? בשוק התוצר עלייה בכמות הכסף במשק למעשה משפיעה לעקומת LM. עקומת LM תוסעת ימינה. לכן אנחנו ננוע ימינה בעקומת LM ל-LM1, מה שזה אומר שבטווח המיידי התוצר במשק גדל. אנחנו עוברים לנקודה B. בנקודה B התוצר במשק גדל. מה שקורה בטווח המיידי עקב הגידול בתוצר, היבוא גדל. היבוא גדל ואז הביקוש למתח גדל. כיוון שאנחנו נמצאים במשטר שער חליפין קבוע, הבנק המרכזי מוכר מתח לציבור והוא מקבל כסף בתמורה. מה שקורה לנו בשוק הכסף, היצע הכסף מצטמצם בגלל מחירות המתח, ואז יש לנו שוב תנועה שמאלה של עקומת היצע הכסף בחזרה לנקודה A. כלומר, אנחנו נחזיר את העקומה הזו שמאלה לנקודה A, וגם LM תחזור בחזרה מה שקורה לנו בשיווי משקל. למעשה אנחנו חוזרים לנקודת המוצא. אז אם נסכם את ההתרחשות, החווה מוניטרית הביאה לעלייה בתוצר, עלייה בתוצר הביאה לעלייה ביבוא, עלייה ביבוא הביאה לעודף ביקוש של מתח, הבנק המרכזי מספק את עודף הביקוש למתח, הציבור או ממיר את הכסף, את המתח בשקלים, לכן כמות הכסף במשק קטנה, מזומנים בידי הציבור קטנים, היצע הכסף קטן, זז שמאלה, וחוזרים בחזרה לנקודת שיווי המשקל. כלומר, החווה מוניטרית במשטר שער חליפין קבוע אינה אפקטיבית, היא רק גורמת בסופו של דבר לאיבוד יתרות מתח. זאת התוצאה היחידה של ההתרחשות של המשק.